דלק. טוב. שיח להגיש בשטח. אין בעיה. סימן. אנחנו הגענו, היינו בסולם. סימן? כן, ברוך השם, גמרנו את ההלכה של הסולם, אבל כדי שרק נחזור עליה בעל פה. אמרנו, יש קיר בין שתי חצרות. יוזה, אתה אם היית בא אתמול, לא היית מדבר היום. אנחנו גמרנו הלכה ח', עכשיו צריכים לקרוא הלכה ת'. רק אני אומר, אני רוצה לחזור על הלכה ח', נסכם אותה כי היה אתמול בסוף השיעור, היה כל לחץ. אמרנו, יש קיר בין שני חצרות. כשיש קיר בין שני חצרות... לא בית. לא בית. קיר, מדובר קיר בין שני חצרות. מה זה עושה לנו הקיר שבין שני החצרות? זה עושה לנו ששתי החצרות לא יכולים לערב ביחד. למה? כי אלה נחשבים בנפרד, ואין נחשבים בנפרד. הם לא יכולים להתערב. מה זה עירוב? יהודה, מה זה עירוב? לערבב את הכל ביחד. עכשיו, אם אתה, הבית שלך סגור, והבית של השני סגור. אתה אומר, אנחנו עושים עירוב. איזה עירוב זה? על מי אתה עובד? אז אם יש דלת, ורק צריך לפתוח אותה, אתה אומר, זה נחשב לפתוח, נכון? אם יש דלת ורק זה סגור, בסדר, אז פותחים, יש מנעול, פותחים, זה נקרא פתוח. אבל אם יש קיר בלי דלת... במצב... קיר בלי דלת. קיר סגור. קיר סגור. אתה יכול להגיד, אנחנו עושים עירוב ביחד? לא. אין לנו אפשרות... להתערבב... אז מי כזה להגיד עם הזמר? זה קיר של העירוב. אתה עושה לצלות, יהודה. יהודה. יהודה ביבני. זה עירוב שאפשר להחשיב, אם זה רשות הרבים, רשות היחיד, זה עושה את הכל רשות היחיד, בסדר. אבל אחרי שיש רשות היחיד גדולה, אמרנו, בתוך רשות היחיד צריכים לעשות עירובי חצרות. שמה, זה לא יועיד, אז זה גדרות העניינים. אתה צריך ממש שיהיה שמה עירוב, איך אמרנו? שכל אחד שם פת, כולם נחשבים, אוכלים על שולחן אחד. האם יש מחיצה, גדר, סגור. איך אתה רוצה שיגידו שזה עירוב? איך עירוב? לא יכולים לעשות עירובי חצרות. לא תופס. אז אמרנו, מה יעשה? יש קיר. אתה רוצה להגיד שהחצרות האלה מחוברות. איך תחבר אותה? סולם מכאן, סולם מכאן, ואז אתה עולה מהסולם הזה, יורד מהסולם השני. סולם בריכה, חזק וברור. אני לא יודע מה זה, לא משנה. גודל, זה לא בריכה, אתה עולה לבוא יותר מכם תצינים. אז עכשיו, הסולם הזה, מה הוא נחשב? נחשב לפתח. אז כאילו, יש מעבור בין החצרות, יכולים לעשות עירוב. מי יש דלת סגורה? אז זה נחשב לפתח, רק זה סגור, פותחים. הדלת, כל דלת שהיא סגורה, יש לה מפתח, פותחים. אז זה כבר נחשב לחיבור. אבל אם אין דלת, זה לא נחשב חיבור. עכשיו אני גר בעניין שלי, חמישה קודשים מחוברים אחד עם השני. נו. ובין קודש לקודש קיר. סורגים, עזבים, כניסוף, לא יודע מה. זהו, אז לא יכולים לעבור. אז אי אפשר לעבור עם אחד השני? לא, מותר לעבור. אתה לעבור מותר לך. אבל אם אתה רוצה להוציא מהבית שלך ולהעביר לחצר ועוד לחצר השנייה, אסור לך. אם הוא מבקש ממני באחד סוכות, אתה יכול להביא לי שתי כיסאות, שתי אורחים? בסוכות מותר אם זה לא שבת. לא. שהכל נהיה בטוח. יום טוב. לעילו נשמת... מזל בת מוסינה. מזל בת מוסינה. זה נשמת הצהרה בצורה החיים. היום כדאי שתדע. אז מבינים? בסוכות זה יום טוב. יום טוב. יום טוב. מותר בטלטול. אבל בשבת, אם צריך לעשות עירובי חצרות בשביל זה. כן? טוב. הלכה, תן, בוא. אני קוראי.
בני, בנה, בנה הסתבה למטה, יצא לקוטין למעטו, מגובה עשרה, אם יש בה ארבעה, אורך, במשך הקוטין, ובולטת ארבעה, מועיל, משתמש בכל הקוטין, אבל אינו חשוב כפתח מערב. יחד אף יגיע לראש הכותל, ואם אין בה ארבעה על ארבעה, אינו מועיל אפילו להשתמש כנגדו. עכשיו, יש לנו קיר. יש לנו קיר בין שתי עצרות. אנחנו רוצים להגיד שהעצרות האלה מחוברות. איך נגיד מחוברות? אם היה פתח, יכול לעבור מחצר לחצר. אבל סגור, קיר בטון. בנה הצטבע למטה אצל הכותל, למעטו מגובה עשרה. מה הבעיה שלנו? שהקיר גבוה עשרה. אם יהיה קיר גבוה 70 סנטימטר. קיר בטון עבה של מטר. לא נחשב לכלום. החצרות נחשבות מחוברות. אבל ברגע שיש עשרה טפחים, זה נחשב שהחצרות מחולקות. מה הוא עשה? הוא רוצה להתחכם. אומר, אני אעשה מדרגה. הלך, עשה מדרגה. מדרגה אחת. עכשיו, כמה גובה מדרגה? יהודה, זה אתה יודע, תעזור לנו. 18. חי. אם יהיה כמניין מת, יפלו. כמניין חי, זה עוזר. בואו נגיד, הסף זה ארבע, והמם זה מם, אז זה 44 כבר. זה שתי מדרגות, שתי מדרגות. טוב, אז מדרגה 18 סנטימטר. עשה מדרגה, למטה. עכשיו אתה בא, מודד את הקיר, כמה יש בקיר? פחות מ-10. היה 80, שם 18, נהיה 62. לכאורה, תבוא תגיד, שהנה עכשיו הקיר נהיה קטן. אז אם באמת הוא היה עושה ככה את כל הקיר, משני הצדדים, היה מגביע את האדמה שלו כאילו, אפילו אם זה יהיה בצורה של אלכסון, לא מפריע, זה לא מתלקט 10 מתוך 4, בסדר, היה מועיל. אבל הוא מה עשה את זה במקום אחד? כי למה? כמו שאמרנו שהסולם, מה הרוחב של הסולם? 4 טפחים. 4 טפחים, למה? כי צריך פתח. שלפחות בטח 4 טפחים. אז הוא עשה הצטבע 4 טפחים, עשה מדרגה, גודל 4 טפחים. עכשיו מה הוא אומר? כיוון שזה נמוך, זה נחשב לפתח. זה יכול להיות או לא? בוא נלך הפוך. זה בשני הצדדים. עוד פעם? בשני הצדדים צריך, אולי זה יוריד. אז... בשני הצדדים הגדר. לא, זה בתוך התאים פה. ננסה לבאר ככה. זה הקיר. זה הקיר. 10 טפחים. יפה. קיר 10 טפחים, סגור, גמרנו, חסימה. אם הוא בא, חקק בקיר ככה, הוריד לבינה שלמה, מהקיר. זה ראינו בסעיף הקודם, יפה מאוד. מה קורה? בוא נחשוב מה קורה. הוא עשה, הוריד ככה לבינה, נהיה פה 9 טפחים על 4. זה נחשב פתח. למה זה נחשב פתח? פחות מ-10. כי רוחב 4. פחות מגובה 10, זה נחשב לפתח. נחשב לפתח. ממילא החצרות האלה יכולות לעשות עירוב חצרות יחד, אין בעיה. כן? בוא נראה עוד פעם, נקרא את זה בפנים. זה השאלה, מה ההבדל בין הוריד לבין? עקר חוליה מראש הכותל, יש בעיה שרבה מענה, בין לעשותו כפתח ולערב יחד, הכל מצוין. אז מה הוא אומר? הוא אומר, בוא אני אעשה עכשיו הפוך. מלמטה. נעשה מלמטה. עשה מדרגה מלמטה. שוב פעם, הכותל הזה נהיה פחות. לכאורה, מה היה צריך להיות? שיהיה בסדר. בוא נראה מה כתוב. ודאי הצטבע למטה אצל הכותל למעטו מגובה 10. אם יש בה 4 אור במשך הכותל, בולטת 4.
מותר להשתמש בכל הכותל, אבל אין לו חשוב כפתח לערב יחד. למה? עד שהגיע לראש הכותל. אתם רואים מה כתוב? הרב, הרבה הבדל בין להוסיף על הקרקע לפני הגדר לבין להחסיר, לחסר. אתה מחסר, אתה בודד מהקרקע עצמה. אתה מוסיף, תמצוא גם מהקרקע, ישאר אותו דבר. חזר בו. זה התוספת שלך. זה התשובה. יפה מאוד. רציתי לראות את זה כתוב, אבל לא ראיתי את זה, אני רוצה לראות את זה בכל זאת כתוב. אומר ככה, כשאני מסתכל, בוא תשמעו, כשאני מסתכל על סולם, אנחנו אמרנו שהסולם, מה הגודל שצריך להיות לסולם? זה הרוחב, מה הגובה? בוא עכשיו נראה, הוא אמר סולם בריכה, נכון? אמרנו, אתה שם סולם, ואז אתה עולה מכאן, יורד מכאן, מצוין. עכשיו, הסולם, מה הגובה שלו? רוחב צריך ארבעה, בסדר. עשרה פחים, עשרה פחים. לא, מה הגובה של הסולם? אני בגלל סולם נגיד לבוא הבריכה שלי. אז אם עכשיו הסולם... יש סולם מלמעלה. יש סולם של עץ, של החשמונאים, עד שלוש מטר עד מטר שישי. מה אתה? עוד ישנה. הרוחב כולם זה דבר. הקיר, מה הגובה של הקיר? מטר וחצי. עכשיו נגיד שהגובה של הקיר 80 סנטימטר. הוא שם סולם... בגובה 30 סנטימטר. למה? זה כבר כיסא, זה לא סולם. סתם כיסא. יש סולם מכאן, גובה 40 סנטימטר. כזה זה רגל מעל הקיר בשביל לטפס את השני, מה לא? כן, 40 סנטימטר, מה קרה? סולם כזה שבא, הוא עוטף את הקיר ככה. לא, אז אני אומר, הוא הוביל אותו פחות משלושה טפחים. זאת אומרת, שלושה טפחים זה 24 סנטימטר, הוא השאיר 25 סנטימטר. 25 סנטימטר אפשר לדלג, נכון? הסולם, סוף הסולם, 25 סנטימטר, נשאר מהקיר. למה זה לא יהיה טוב? אבל אם תסתכל על הסולם, הוא מיעט את הקיר. אז אין עשרה טפחים בקיר הזה. מה אכפת לי אם עכשיו אתה יכול לדלג או לא? אין עשרה טפחים עכשיו בקיר, במקום הזה של הסולם. הקיר התמעט. מה אתה אומר? מה שאמר... זה לא נמדד ככה. למה? כי כשאני שם סולם, הקרקע נשארת קרקע. לכן אני צריך שהסולם יגיע... מה זה מעט מרקי? זה תיאורטית המעט מרקי, לא מעשי. מה? מה זה במעט מרקי? אנחנו צריכים... אני יכול לראות לך קיר שלמדת... הקיר 80, למטה אני עושה מסגרת ריקה, לעבור מלמטה, אז מה? ממעט מהקיר את המעשי, הוא תיאורטי את המדבר. מעשי? לא, תיאורטי. למה? הוא מעט, הוא שם סולם, עכשיו הכובע של הקיר ירד? אדוני, מעט מהקיר, הוא שבר חצי מהקיר. אז הוא עכשיו, במקום לשבור, הוא ממלא, אז הוא מילא אותו עם סולם. אתה לך שפה אחרת. הוא מילא אותו עם סולם, מה הבעיה? התשובה היא שלמלות עם סולם, זה לא נחשב, למה? אם עכשיו אתה תיקח סולם, תשים על יד הבית שלך מבחוץ. העירייה תיתן לך דוח שבנית מרפסת? אדוני, זה סולם, אני מוציא אותו. איך אומרים? כשהפקח בא תוציא, אז אל תחזיר. יש חוק שאם אתה בונה מרפסת, אם אתה בונה עכשיו... לא, אם אתה בונה עכשיו חדר, ובנית את זה וזה לא מקורה. הפקח לא יכול לתת לך דוח על זה. למה? כי זה לא נחשב לבנייה. בנייה, אם זה יש לו תקרה. עכשיו אתה סוגר מרפסת, יש לך מרפסת, עשית לה סגירה, אבל לא עשית תקרה. הפקח לא יכול לתת לך, אני לא יודע אם אולי השתנו החוקים, אני לא יודע, זה היה בזמנו פעם, לא יכול לתת לך דוח, למה? כי אין תקרה, מה זה נקרא בנייה? זה נקרא שעשיתי לי בסך הכל קיר, זה לא נחשב לבנייה. עכשיו, אם אתה סוגר אותה, בואו מרפסת תלויה בעינת גולגניק ובאה אלה הוציאה להם אותה. כן, היום התחילו, זהו. עכשיו עם המרפסות תלויות הם התחילו לעשות בעיות. על כל פנים, אם אין תקרה, זה לא עכשיו בנייה. מה היו עושים? הפקח בא, פותח את הגג.
הולך, תסגור. הפקח עצמו היה אומר, תשמע, אני בא, תפתח את זה וזהו. הוא בא, הפקח אומר, אני לא יודע, זה פתוח, שלום. ממשיך. הולך, תסגור. אז עכשיו אותו דבר פה, אתה שם סולם, מה אתה עושה צחוק? שם סולם, מוציא את הסולם, זה לא נחשב שהקיר התמעט. אותו דבר פה, בלית הצטבה. אם, את שמת, עוד שמת תוספת, בסדר, תוספת, אבל אני מודד תמיד מהרצפה. לכן זה לא יכול למעט את הקיר. איך ממעטים את הקיר? מורידים מלמעלה. ממש מורידים מלמעלה, או מגביעים את כל האדמה. אז אתה יכול להגיד, התמעט. אבל אם אתה רק סתם, שם איזה סולם שם, אז מה? מה עשית? אני יכול להשתמש בסולם בצורה אחרת. כשאני אומר שהסולם נהיה כמו פתח חדש. איך פתח? אם אתה תעשה מדרגות שעולים ככה ויורדים ככה, זה נחשב פתח. כי אתה עולה, יורד, יש לך מעבד חופשי. זה נקרא פתח לכל דבר. אז הקיר נשאר עשרה. לא מעטתי את הקיר. אבל עשיתי מעבר, עשיתי קשר בין החצרות, זה ההבדל. כשאני בונה הצטבה, אני בונה עכשיו שם למטה מקביע במקום אחד, אני, זה לא עכשיו שמיעדתי את הקיר. מה כן? זה אומר מרן. איפה אנחנו? אם יש בארבעה ובמשך הכותל הוא בולט את ארבעה, מועיל להשתמש בכל הכותל. אבל אין לו חשוב כפתח לערב, אתה יכול להשתמש בכותל, אני משייך את הכותל הזה לחצר הזו ששמה את האצטבה. כן? למה? כמה שאני עכשיו יכול להגיע לכותל בפחות מעשרה, יש לי איך להגיע לראש הכותל, אני יותר נוח לי להשתמש. אנחנו למדנו, אם יש שתי חצרות, חצר אחד, האדמה שלה גבוהה. חצר השנייה, האדמה שלה נמוכה. ככה המפלסים. עכשיו, בנו פה קיר. הקיר, הגובה שלו, נגיד, מטר. אבל, ללמטה, זה מטר עשרים. ללמעלה, זה רק ארבעים. כי הרי יש ביניהם גובה. הכל ביחד הקיר, נגיד זה מטר, אבל הלמטה הוא נמוך. אז עכשיו, הלמעלה, אין לו עשרה טפחים בכותל. הוא יכול להשתמש בכותל מה שהוא רוצה. אבל השני, שאם החצר שלו זה יש כבר גובה עשרה, הוא לא יכול להשתמש בכותל גם כן. לא רק שלא יוכל לעבור לחצר השנייה, גם בקיר עצמו, נגיד זה קיר אחר, הוא רוצה לשים דברים על הקיר. אסור לו, למה? כיוון שהחצר השנייה, הקיר נמוך אצלה, היא, התשמיש שלה יותר נוח. פה אנחנו מדברים, שבת מנוחה. איך אנחנו מחליטים מי מותר לו להשתמש בכותל ומי אסור לו? הרי מה יש פה בעיה? יש פה בעיה שהם אוסרים אחד על השני. הם אוסרים, הרי זה חצר אחד, זה חצר שנייה. עכשיו, אם גם אני משתמש בכותל, וגם אתה משתמש בכותל, אז זה יוצר מצב של התנגשות. אז מי כן מותר לו להשתמש? מי שאצלו הכותל נמוך. כמה שהוא הכותל אצלו נמוך, אז הוא הכותל אצלו נחשב שהוא אין לו מחיצה כאילו. אז הכותל משתייך בשימוש שלו אליו. ומי שהכותל אצלו גבוה, לא יוכל להשתמש בכותל. אז עכשיו, כשאתה עושה הצטבה, אותו דבר. צד אחד עשה הצטבה, עשה מדרגה, אז הוא בקלות משתמש בכותל, הוא במקום הזה, יש לו פחות מ-10. הוא מקבל את הזכות להשתמש בכותל, הבנתם? למה שתהיות לכל האורך, זה לא הבנתם? לא כל האורך, רק ארבעה. לכל האורך, אסור. לא, רק ארבעה. מה זה יש בארבעה אורך במשך הכותל? ארבעה עומד. לא הצטבע של שלוש פעמים, הצטבע של ארבעת פעמים. אז אם עכשיו יש קיר מפריד בין שתי חצרות, בשביל שאני אוכל להשתמש בקיר, אני הולך עושה למטה מדרגה, ואז מה אני עושה? למים.
אני גונב את כל הזכויות של הקיר. אני יכול להשתמש, השכן שלי לא יכול להשתמש. למה? כיוון שאני, בשבילי, במקום הזה זה נמוך, מהמקום הזה אני ממשיך את כל הכותל. כן? אבל השני לא יוכל. ואם אין הרבה בארבעה לארבעה, אינו מועיל לשום דבר. טוב, הלכה י' י' תפס יוסף את שיש בו קפה. ספר שיש בו ארבעה על ארבעה בגבוהה כלשהו ומיעט בו גובהו מעשרה, מותר להשתמש כנגד המיעוט ובלבד שיתחברו בפיו. יחתרנו בפיו. זה שותי, זה בלי הפוך. מה כתוב? מישהו יכול להסביר לי את ההלכה? לא, זה לא ברור בכלל. מה זה? מה זה כפה ומה זה ספר? לא משנה, לקח כלי גדול. רגע, הפכנו. למה הוא קורא לזה ספר? ספר. מה זה ספר? זה הצבעים. זה בתורת ספר. לקח כלי, שם אותו שם ברצפה. אתה רוצה לעלות, יש הרבה מקום, מה אתה עושה? לוקח כלי, הופך אותו, עולה, עושה אותו מדרגה. זהו. אז הכלי הזה צריך שיהיה בו 32 על 32, יש. כלי, ספל גדול, שמת אותו, ואמרנו, באמת, תחבר אותו בדין, מה כותב מרן? תראו מה כותב. נו. ומעין בו גובהו מעשרה. מותר להשתמש כנגד המיעוט. איפה המיעוט? רק איפה שנמצא הספר. אבל צריך לחבר את זה בתי. יחברנו בתי. ככה אנחנו למדנו כל הזמן? לא. מה למדנו? שאם הוא עשה הצטבע, אם הוא עשה מדרגה, מותר להשתמש בכל הכותל. למה? כי מי כאן, ונהיה לו כניסה לכיוון כל הכותל. אומר המשנה ברורה, טעות סופר הוא... של מי? מה שכתוב במרן, וצריך לומר אפילו שלא כנגד המיעוט. זה סותר את סותר את ההלכה של ההצטבע. כן? ברגע שאתה עשית מקום, ארבעה על ארבעה, שאתה יכול לעלות לכותל, אז אתה יש לך גישה היום לכל הקיר. כן, מדובר בקיר רחב. אתה יכול לשבת עליו, ללכת עליו, להשתמש בו. היו פעם עושים מקירות רחבים, נכון? אני בדירה שאני גר היום, קיר מטר בעשרה, מטר עשרים הרוחב של הקיר. מטר בעשרה? כן. הבעל הדירה שהיה דייר קודם, אז הדייר קודם אמר לו צפוף לי, הוא רצה לגרד את הקיר. אז הוא אומר כל פעם, היה בעל הדירה, נכנס לדירה, מסתכל לראות, הוא גרד את הקיר? אמרתי לו, מה יגרד את הקיר? הוא אומר, מה פירוש? יוריד 70 סנטים. כל הבניין יפול. כן? אז יש רועב בקיר, רוצה להשתמש. עשה מקום אחד גבוה קצת, ואז מי שמע, כיפה שזה גבוה, הוא משתמש, זה משתמש בכל הכותל. רעיון, נכון? בואו נראה עוד הלכה. נו, י' א'. בנה הצטבה על הצטבה. אם יש בתחתונה ארבעה על ארבעה, או אם אין בה ארבעה על ארבעה, ויש בה עליונה ארבעה על ארבעה, ואין בין זו לזו שלושה טפחים מהני, להתיר, להשתמש עליו, אבל לא מהני למאה ופתח לערב יחד. טוב, הוא עשה מדרגה על מדרגה בצורה של חופה. מה שמה? חופה. זאת אומרת, עשה צורה של חטא. הוא עשה למטה מדרגה. עכשיו, מדרגה אחת לא מספיק לו, הוא רוצה לעלות כמו שיהיה מדרגות. עשה עוד מדרגה. איך יעמיד את המדרגה השנייה? על התחתונה. אז הוא עשה... ארבעה עמודים. עשה שני... קירות. שני קרשים, ועליהם שם עוד קרש. כן? אז עכשיו הוא מכניס את הרגל פה, ועולה שמה. כי אם לא יהיה חלל, איך הוא יעלה? אם לא יהיה חלל ביניהם, איך הוא יעלה? אז הוא עשה את הראשונה,
על הראשונה שם שני קרשים ושם עליהם עוד קרש, יש לו עכשיו רבע. מכניס את הרגל פה, ואז מכניס, מעלה את הרגל לשנייה. כן? יכול לעלות ככה. היום דרגתם כרגע לבית. כן. לעלות לארון. כן. שהם בצורה ישרה. לא, לא, שתם עושים. לא, אבל אנחנו מדברים שזה בצורה ישרה. או שנכון, הראשונה גדולה, השנייה, כן. אז הוא עשה דבר כזה. זה יהיה עתיד, שלוש. יפה. עכשיו, מה קורה? בואו נראה. בעלי הצטבע על הצטבע, אם יש בתחתונה 4x4, או אם אין לו 4x4 ויש בעליונה 4x4, ואם זו זוגת טבחים, מה לדעתי להשתמש עליו? ולא נראה, בטח לערב יחד. שוב פעם, הוא בנה את הראשונה. עכשיו, אם יש בה בראשונה 4x4, לא אכפת לי כבר מהלמעלה. הוא מעיד את הכותל, נגמר. נכון? זה מבינים. אבל אם הראשונה אין בה על 4x4. אז אני את הראשונה לא יכול להחשיב. היא לא עשתה כלום. מה אני רוצה להגיד? בשנייה יש 4x4. אז הוא אומר דבר כזה. אם... הם, היא קרובה למדרגה שלמטה, פחות משלושה טפחים. אז זה לבול. אז זה לבול. אז ממילא, הוא כאילו עושה את הלמטה גדולה. אבל אם יש ביניהם רבע יותר משלושה טפחים, אז זה יוצא שהלמעלה הוא גבוה מהרצפה יותר משלושה, אז הוא כבר לא נחשב שמעט את הכותל. זה כמו שאם יש, מדף באמצע הכותל, זה לא עושה כלום. זה לא נחשב שהרצפה עלתה, נכון? אם יש מדף תלוי, ככה אני עושה פה מדף תלוי, זה כלום. אני צריך ללכת בשביל למעט את הכותל, או להוריד ממנו מלמעלה, או להגביע מלמטה. אז אם אני נחשיב את הצטבה השנייה שעושה אותה רק תלויה בגובה, היא לא מחוברת ללמטה, יוצא שזה בכלל לא קשור. אז יש לה כותל, מדע. לא יחשב הדבר הזה שמעטתי את הכותל. כן? יופי. טוב, יש לנו הלכה י"ב, קצת ארוכה. לאט לאט, בוא נראה. מי קורא? אני קראתי. זיז היוצא מן הכותל ויש בו 4x4, והניח עליו סולם כלשהו, מועיל להתיר לו תשליש הכותל, והוא שלא תהיה שליבה התחתונה גבוהה מן הארץ שלושה, ולא יהיה בין שליבה לשליבה שלושה, והוא שיניח הסולם אגב עזיז, אבל עם סומכות לא, לא. כל זמן שאין גבוה הכותל 20 טפחים, די בזיז אחד שמניחו באמצע, שהרי אין גבוה 10 עד עזיז ולא גבוה 10 ממנו, עד ראש הכותל. ואם הוא גבוה 20, צריך שני זיזים. אחד בתוך 10 התחתונים, ואחד למעלה ממנו בתוך 10 אדונים. אם היה עזיז גבוה 10, לא סג אלה בסולם כלשהו. והוא שלא יהיו עזיזים זה כנגד זה, שראוי להציל סולם מזה לזה. איזה שעורים הרב. איזה שעורים, הכל הצעיף הזה. טוב, בוא נתחיל. הוא, יש יציאה מהכותל. יציאה, נו, זה מדף. כן, אבל זה מדף, ויש בו 4x4. עכשיו, מה אנחנו אמרנו? אנחנו אמרנו שאם יש מדף, זה לא יכול לחשב שזה מעט את הכותל מהרצפה. איך זה קשור לרצפה? יש מדף. הקרקע נשאר אותו קרקע, כי עכשיו גובה 10. מה הוא עושה? הוא יוצא המדף הזה באמצע? באמצע! יוצא באמצע! אבל אם זה פחות משלוש למטה... אז בסדר, אבל אם זה יותר משלוש, באמצע הקיר, אז מה עשית? לא עשית כלום! עכשיו, איך הוא יעשה שהיציאה הזאת, הזיז הזה, יחשב שהוא מהרצפה? איך יעשה? שמה זה סולה. עכשיו, הוא שם על זה סולם. מהרצפה לזיז. מהרצפה לזיז. אז אין זה שום חידוש. למה אין חידוש? גם מקודם אמרנו שאתה שם סולם,
לא, כן, אבל פה החידוש, אתה שם את הסולם על הזיז. מניח עליו. לא על הקיר, לא שיש ישירות על הכותל. הוא שם את הסולם, על איפה הוא שם? על הזיז. עכשיו, אם הסולם, השליבות שלו קרובות אחת לשנייה, אז מה קורה? מהרצפה עד הזיז הכל לבוד. אם זה לבוד, יוצא שהזיז מחובר עד הרצפה. מבינים? בוא נקרא בפנים. זיז היוצא מן הכותל ויש בו ארבעה על ארבעה. והניח עליו סולם כלשהו. מקודם אמרנו, מה גודל הסולם? ארבעה. מה עכשיו כאן כתוב? סולם כלשהו. למה סולם כלשהו? איך יועיל סולם כלשהו? יועיל להתיר. למה? כי הסולם מה עושה? הסולם בסך הכל מחבר את הרצפה לזיז. אז אם הזיז מחובר לרצפה, הזיז עצמו יש לו ארבעה על ארבעה. הזיז קובע. אז הזיז קובע. בוא נראה. ויש פה ארבעה על ארבעה. כן, הזיז שיוצא מן הכותל. ויש פה ארבעה על ארבעה. ואז הניח עליו סולם כלשהו, מועיל להתיר לו תשמיש הכותל. והוא שלא תהיה שליבה תחתונה גבוהה מן הארץ שלושה. צריך שיהיה לבוד. ולא יהיה בין שליבה לשליבה, שלושה. שהכל יהיה נחשב שמהרצפה הזיז הזה מחובר עד הרצפה. והוא, שהניח הסולם על גב הזיז, אבל סומכו אצלו, לא. למה לא מועיל? אם סומכו... לא זה גב הזיז, זה כמו בריכה. זה כמו הסולם של הבריכה שיש לו... וב כזה למעלה? מה? לא, אם אתה שם את הסולם לידו. אתה משעין אותו על הכותל. אבל לא על ה... לידו. לידו. אז הוא אומר, אם ככה, זה לא יחשב שהסולם הוא מחזיק את הזיז. כי הוא מהצד. זאת אומרת, הזיז נמצא פה, הוא מעמיד את הסולם כאן. ואז אתה עולה מהסולם, הולך ל... לא מתחתיו, מהצד. ככה. זה הזיז, הוא שם את הסולם ככה. אז הזיז הזה נחשב רק מדרגה לסולם, לא נחשב שהזיז מחובר לרצפה. כי אתה עולה מהסולם, הולך ככה. אין חיבור, זה לא נחשב חיבור לקרקע. בכל זמן שאין גבוה כותל 20 טפחים, עכשיו, מה קורה? הקיר גבוה. הקיר גבוה. עכשיו, זה שאתה, אנחנו אמרנו ככה, אנחנו לא מדברים פה בשביל לעבור לחצר השנייה. זה לא יועיל לנו, כל הדברים האלה שאנחנו עכשיו אומרים, זה לא אפשר לעשות חיבור, זה רק בשביל שיהיה אפשר להשתמש בקיר. אז אומר ככה, אתה רוצה להשתמש בקיר. בשביל שאתה תוכל להשתמש בקיר ולך זה יותר נוח, אמרנו, בצד שלך מיעדת אותו, אז אתה אוטומט, השני אסור לו להשתמש, ואז אתה משתמש. עכשיו, אם הקיר הוא גבוה. גבוה 15 אמה. מה יעזור שאתה תעשה למטה, כן? 3-4 אמות. אבל יש מעל זה עוד 10 אמה, גם אתה לא יכול להשתמש בקיר. כל הרעיון שאמרנו שאתה יכול להשתמש בקיר בפחות מ-10 טפחים. סליחה, זה טפחים, לא אמות. פחות מ-10 טפחים. אז אם מיעדת את הקיר, אתה יכול להשתמש יותר בקלות. אבל אם בקיר היה 15 טפחים, מיעדת 3 טפחים. אז זה מאוד עדיין. עוד פעם בשבילך, גם אין לך פחות מ-10. רק אם זה פחות מ-10, זה נוח להשתמש. אבל אם נשאר 10, מה יעזור שעשית כבר מדרגה למטה? בלב הכי עוד יש לך מעליך עוד 10. אז לא יכול להועיל. אומר מרן ככה, בכל זמן שאין גבוה כותל 20 טפחים, די בזיז אחד שמניחו באמצע. למה? שהרי אין גבוה 10 עד הזיז, ולא גבוה 10 ממנו עד ראש הכותל. אבל אם הוא גבוה 20, אז עכשיו אם מכיר גבוה 20, אז איך תעשה? צריך שני זיזים, אחד בתוך 10 התחתונים, ואחד למעלה ממנו בתוך 10 העליונים. שאם היה הזיז גבוה 10,
לא שגיד בסולם כלשהו, ברגע שהעזיז גבוה עשרה, אז אתה כבר, זה נחשב שהוא גבוה, לא יעזור שאתה תשים, אמרנו סולם כלשהו. כבר הגובה הזה, זה כבר נחשב לכבר לרשות חדשה, עשר טפחים. לכן יהיה צריך שני זיזים, והוא שלא יהיו הזיזים, זה כנגד זה, שראו להטיל סולם, זה, יש סולם מזה לזה, אם אנחנו שמים שני זיזים, אם אתה תעשה אחד מעל השני, אז אתה כבר לא יכול לשים, אתה צריך שתוכל שהסולם, מאחד השני אתה יכול להעביר אותו. לכן צריך שהזיזים יהיו אחד עד יד השני, ואז יהיה אפשר מה? להשתמש בכותל. שבת, שלום, ומבורך. עשרת הדיברות יש לנו. אוי, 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 או